מוזיקה זה מקצוע. וכיוון שכך צריכים להביא את הסטודנט או את הבוגר שלנו למצב כזה שיש לו מגוון כלים להתמודד עם המציאות הזאת. זאת תפיסת העולם שלנו. אנחנו מחפשים הזדמנויות להשאיר את התלמידים שלנו מעבר למה שהם לומדים בין כותלי בית הספר. הקריה האקדמית אונו נכנסה לנו בדיוק במקום הנכון. בבתי הספר התיכוניים נעשית עבודה מוזיקלית חינוכית יוצאת מן הכלל, ואנחנו חשבנו איך אנחנו יכולים לתת אפשרות לסטודנטים הצעירים להתמקצע ולהיות יוצרים עכשוויים בסיטואציה שבתיכון הם לא היו יכולים לקבל את זה בלעדינו. אנחנו בעצם חושפים אותם לעולם העתידי של המוזיקה. אף חברה לא יכולה להרשות לעצמה להיות בלי מוזיקה, בלי תרבות, כי את הלחם אנחנו צריכים בשביל לחיות, ואת המוזיקה אנחנו צריכים שתהיה לנו סיבה לחיות.